אנחנו פתחנו במערכה התקפית מול חיזבאללה, אנחנו לא רק בהגנה, אנחנו יוצאים עכשיו להתקפה. צריך להיערך למספר יממות של לחימה, רבות מאוד. צריך היערכות הגנתית חזקה, והיערכות התקפית מתמשכת עכשיו בגלים כל הזמן, וכמובן כל הזמן ניצול הזדמנויות. אנחנו פתחנו במערכה התקפית מול חיזבאללה, אנחנו לא רק בהגנה, אנחנו יוצאים עכשיו להתקפה. צריך להיערך למספר יממות של לחימה, רבות מאוד. צריך היערכות הגנתית חזקה, והיערכות התקפית מתמשכת עכשיו בגלים כל הזמן, וכמובן כל הזמן ניצול הזדמנויות.